נצל את המצברים שנותרו, ואם זה צורך להראות שהם עוד בעניין, אנחנו רואים את המתחים הללו. בואו נחזור אליך, אוריה הקשת שלנו. מה המצב שם כעת, אוריה? כן, אלי, אז כמו שאמרנו, המלחמה ממשיכה לפגוע, לצערנו היום גם לקחה חיים של שני בני זוג, בני 30 ו-40 לחייהם. בנוסף לכך, נזק רב נגרם בעיר קריית שמונה, בזירה פה מאחוריי נשרפו 5 בתים כתוצאה מאותה נפילה, צריך להגיד, גם מהדקות האחרונות מתח לעיר צפת. כתוצאה מכך אנחנו מבינים על פגיעה ישירה נוספת בעיר צפת. האירוע הזה מסתיים ללא נפגעים. בנוסף, עוד פגיעה כרגע נמצאת בבדיקה ככל הנראה בקורזים. האירוע הזה, כמו שאמרתי, נמצא בבדיקה. ממה שאנחנו מבינים כרגע אין נפגעים בשתי הזירות. כוחות כיבוי והצלה וכוחות מד"א נמצאים כרגע בדרכם למקום כדי לבצע סריקות נוספות, אבל כמו שאמרנו, יום קשה עובר על תושבי הצפון, גם בקריית שמונה, גם בצפת, גם בחיפה ובאזורים נוספים. האש ממשיכה לפגוע ולגרום, כמו שאמרנו, גם להרוגים, פצועים ונזק רב שנגרם בעקבות אותם נפילות. נמצא איתנו פה מפקד השיטור העירוני, רפ"ק איוון פינגלה. איוון, צהריים טובים. קודם כל, אתם עושים עבודת קודש, אנחנו מאוד מעריכים את זה. תן לנו רגע תמונת מצב של מה קורה פה היום. אנחנו נמצאים באחת השכונות בקריית שמונה שספגה פגיעה ישירה. כתוצאה מכך יש נזק רב למספר רב של דירות. כמו שאתם רואים מאחוריי, כיבוי עדיין עמלים על שליטה על השריפה הזו שעדיין בוערת בבתים. למעשה התוצאה היא מאוד מאוד טרגית היום בקריית שמונה. חבר'ה שנשארו להתגורר פה לא עזבו את העיר ונפגעו. צר לנו שזה המצב. אנחנו פה על מנת לשמור על הבית, כמו כולם, כמו יתר כוחות הביטחון. התקווה והשאיפה שלנו שרק ככה ביחד נוכל להצליח. אתם עוברים שנה לא פשוטה בכלל. שנה לא פשוטה, אבל איש לא אמר שאנחנו לא יכולים לה. זה נכפה עלינו, כמו שאנחנו כולנו מבינים את זה. וכמובן שאנחנו כוחות הביטחון ערוכים ומוכנים לכל סיטואציה. תודה רבה לך. תודה. אנחנו נמצאים פה, אנחנו עוברים מזירה לזירה, אנחנו מדברים עם האנשים, עם כיבוי והצלה, עם השוטרים. יש פה אירוע קשה, אבל באירועים הקשים האלה אנחנו מוצאים אנשים כל כך מיוחדים, כל כך חזקים, שבסופו של דבר נותנים לנו תקווה אמיתית שבסוף יהיה פה טוב. ממש ממש כך, הוצאת לי את המילים מהפה. אתה יודע, אני הקשבתי לא רק לשיחה שלך, אלא לפנייה שלך אל רב פקד בינגלה. אנשים פשוט גיבורים ומתוקים ועם תחושת שליחות וחדירות משימה מדהים. באמת כבר מתוך ערפל המלחמה הזה רואים את האופק לגמרי. תודה רבה, אוריה הקשת, על העדכון הזה. אנחנו חוזרים כאן לאולפן. שירי פיין גרוסמן, לשעבר ראש הזירה האזורית במל"ל, את ממשיכה איתנו במשדר הזה. אני רוצה לסייג את ההגחכה